איך אני משנה את שם העמוד שלי בפייסבוק. אני נכנסת לפייסבוק, אני בודקת שאני בחשבון הנכון שלי, של ג'ונגל שיווק דיגיטלי, נכנסת ל-Settings and Privacy ו-Settings. פה אני הולכת מצד שמאל לתפריט, עד שאני מגיעה ל-Page Setup. נכנסת ל-Page Setup, יש לי פה הראשון, זה Name. כאן אני יכולה לשנות את השם. יש לי פה מצד ימין Edit, ושם אני יכולה לערוך את זה ולשנות. שימו לב שהוא לא נותן לי, בגלל ששיניתי לא מזמן את השם, ואפשר לשנות את זה רק פעם בחודשיים. וגם לא תמיד הוא נותן לשנות, אם זה שינוי גדול מדי, אז שימו לב, אם הוא לא מאפשר לשנות, תשנו כל פעם מילה אחת או שתיים, עד שהוא יאפשר לכם. אז אני נראה לכם רגע בחשבון אחר שלי, בעמוד אחר, פה הנה Edit, כאן אני יכולה. ככה זה נראה, אני יכולה לשנות פה מה שאני רוצה. לוחצת על Review Changes, אני רושמת את הסיסמה שלי וזהו.